יש היענות לציבור להגיע לגור באזור המסומן פה? יש שלוש רגליים שצריכים לקיים פה. שלוש רגליים. אחד, יוש זה הפתרון, כי ייתן יותר מענה להיצע וביקוש. שתיים, לשנות את שיטת המכרזים, לא רק מי שנותן הכי הרבה כסף. זה מאוד מאוד קריטי. שלוש, עם ישראל חכם, יודע איך לעשות את זה, להוריד את הרגולציה במקום 10 שנים, שיקח 4 שנים לבנות שכונה, וזהו זה. ואז נצליח להוריד בלי כל מיני מבצעים אחרים שאנחנו מנסים לעשות, וכל איזה שר בא ועם כל מיני דברים כאלה, צריכים לקחת ולהישען על שלושה הרגליים האלה, וזה יצליח אם נתמקד בזה.